אני רוצה להזמין את אייל פריד שידבר על מאחורי הקלעים של ממשקי אדם מכונה. אייל הוא מעצב אינטראקציה וחוקר נוירו-קוגניטיבי. הוא מכהן כראש המסלול לעיצוב וטכנולוגיה בתואר השני בעיצוב תעשייתי בבצלאל. הוא חוקר במעבדה טכנולוגיה ביולוגית באוניברסיטת בר אילן, ונמנה עם מקימי דיזיינטיסט לאב במעבדת מחקר יישומי, המחברת עיצוב, טכנולוגיה ומדע. הוא גם מייסד אקלר, מיזם ממשקי מוח מכונה, וממייסדי ריד ראנר, פלטפורמת מובייל שיקומית לשינוי חוויית הקריאה לילדים עם דיסלקציה. בבקשה. הייתה פה שאלה מצוינת, רק אני, ככה, הקדמה קטנה שאני חייב, למה בעצם קונים את אפל? בסופו של דבר, בעיצוב יש מושג שנקרא Designing for Desire. ואפל פענחו את ה-DNA של איך לעצב משהו שאנחנו ממש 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 רוצים. ולא מעניין אותם אם זה יותר יקר, לא מעניין אותם אם זה אפילו פחות טוב, אנחנו ממש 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 רוצים את זה, ולכן אנחנו גם מוכנים לשלם. בהרצאה הראשונה של היום של אברום, דוקטור תומר, לא יודע ככה לקרוא לו, קרה דבר נפלא מבחינתי, ושוב, מה שאתם רוצים לדעת על ממשק קרה שם. הוא דיבר באמת בתשוקה, מהמיית ליבו, אם שמתם לב, הוא פחות, אני חושב שהוא הסתכל רוב הזמן על השורות העליונות, מדי פעם עצם עיניים, ואניה, אניה, נכון? באיזשהו שלב ניסתה להניף לו את השלט. הנה, סליחה, אני מתנצל. ונואשות, זה היה ממש מחמיר לב, ניסתה לסמן לו, והרימה והורידה, והרימה והורידה והזיזה לו, והבן אדם בשלו, שאני מאוד מחווה דרך אגב. זה דוגמה לממשק שנכשל. זאת אומרת, היה פה כישלון, הייתה פה התמוטטות שלו בממשק, אם תחשבו, זאת אומרת, כל אחד כמוני יכול לחשוב על פתרונות אחרים שיכלה לעשות כדי לפתור את הבעיה. ותכף נברר גם למה היא לא עשתה, אז היא יכלה פשוט לעמוד, נכון? ואז בטוח הוא היה שם לב. זו הדוגמה של משהו שמנצנץ לכם, אור אדום שמעבב לכם מול העיניים. היא יכלה להגיד משהו בקול, נכון? לצעוק, להגיד, יכלה להפעיל מערכת כריזה, אפשר להפסיק את החשמל, אפשר לחשמל אותו. אפשר לעשות המון המון המון, המון המון דברים, חלקם טובים, חלקם פחות טובים. אבל מן הסתם היא נשארה בשאלה מסיבות ברורות, כי משהו באקוסיסטם, משהו באירוע, משהו במכובדות, גרם לה לחשוב שזה לא ראוי, נניח, לעמוד ולהרים את השלט, למרות שבפירוש זה היה פותר את הבעיה. זה כל מה שהם צריכים לדעת על ממשקים, דרך אגב. עכשיו אפשר להתחיל. עוד דיסקליימר קצר. אני, רוב ההרצאות פה, ובצדק, ככה הוליכו איזשהו מהלך, זאת אומרת, העבירו איזשהו מסר. רוב האנשים שהם שומעים איזושהי הרצאה, לא משנה על מה, חוזרים הביתה עם דבר אחד או שניים שהם זוכרים. ולתקוף את זה יש שתי אפשרות. אחת באמת זה עם פטיש ומסמר להעביר לכם את המסר, וזה דבר טוב כשלעצמו, ואז זוכרים אותו. דבר שני, זה פשוט להעביר לכם המון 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 מסרים, וכל אחד בוחר מה הוא זוכר, ואת האסטרטגיה הזאת אני בחרתי. אני אומר, מדבר על ממשקים, אבל אני כמעט לא אסגיר את המילה ממשק. אני לא אדבר באמת על ממשקים. אני אספר לכם דרך פרויקטים ודרך דברים שאנשים עשו, חלקם אני, חלקם אחרים, יותר חכמים ממני, סדרה של סיפורים קצרים שמראים לכם איך גם מכונות, גם חומרים, גם אנשים מתחברים ביחד ונוגעים בנו במקומות שהם מאוד מאוד עמוקים, ואיך העתיד לכאורה מתחבר אליהם. וויליאם גיבסון, זה ציטוט שלו שאני מאוד אוהב, מכיוון שכל כך כל כך טבעי ונכון. אנחנו דיברנו פה על, לא יודע, על מחשוב ביולוגי ועל רשתות נוירונים ועל טלפונים סלולריים שפעם עלו, יכלו לעלות 3.5 מיליון דולר והיום 50 סנטים וכולי. אני אקריא, the future is already here. תודה. It just not very evenly distributed. אז מצד אחד אנחנו עוסקים ברשתות נוירונים מלאכותיות וטלפונים ומחשב שיש לנו בכף היד, מצד שני יש פחות או יותר מיליארד איש בלי מים זורמים ושירותים, נכון? אנחנו מטיסים חללית, עוד מעט נשים בן אדם על המאדים, אבל יש לנו נגיף שמשתולל וכותל מיליונים. זאת אומרת, וזה ככה היה תמיד, זה לא דבר חדש. העתיד כבר פה, מאוד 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 קשה לנווט אותו בצורה שהיא תורה, נקרא לזה בריאה למין האנושי, או שווה. אחת הסיבות שאני עדיין מלמד היא כי הסטודנטים בשבילי איזשהו reference point למציאות מסוימת. ואני עושה את זה עם תרגילי דמיון, אני מנסה לעבוד איתם על תרגילים שבהם הם מנסים לחזות את העתיד, והם נכשלים פעם אחר פעם אחר פעם. מאוד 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 קשה לנו לחזות את העתיד, ומאוד מאוד קשה לנו לדמיין, מכיוון שרוב הדברים שאנחנו חושבים שהם דמיוניים, הם פשוט פה. טוב או רע זה לא משנה דרך אגב, אין פה שום אמירה שיפוטית או מוסרית. נתחיל בבסיס, מישהו מזהה במקרה?
קזימיר מלביץ', אחד מראשוני הדאדה, תנועת הדאדאיזם, שנות ה-10, ה-20 של המאה הקודמת. יצירה שהשפיעה עליי עמוקות, והסיבה היא, כמו שאתם יכולים לנחש אולי, עזווית, פשוט עזווית. זאת אומרת, אם מתקרבים את העבדות של מרק רוסקו, הריבועים שלו, הריבועים שלהם תמיד מקבילים, כמעט תמיד מקבילים, אם יש יותר מאחד, ומלביץ', שהיה משהו 30-40 שנה לפניו, פשוט הזיז אותה, הביא אותה בזווית, מה שנקרא. זאת אומרת, פשוט הזיז את הראש הצידה, הסתכל על העולם בצורה אחרת, ואז עשה מהפכה לא רק בעולם האומנות, אלא גם בחשיבה המערבית בכלל. בואו נדבר קצת על ממשקים בכל זאת. שוב, אני לא בכך עונה, אני רק מעלה את השאלות, כי כל אחד יכול לחשוב על תשובות משלו, למה אנחנו כל כך אוהבים את זה? מה יש בדבר הזה, הפרוותי הזה, שאנחנו כל כך אוהבים, שעובר כבר משהו כמו 150 שנה בין ילד לילד, ולפעמים גם בוא נודה, לא רק אצל ילדים. יש גרסאות שונות, יש שמות שונים, יש גדלים שונים, אבל זה משהו שנכנס למקום הפיזי, אולי הכי אינטימי שלנו, למיטה, והרבה פעמים אנחנו לא יכולים להיפטר ממנו. מה יקרה אם נכניס לתוכו נניח טכנולוגיה? דרך אגב, זה גם טכנולוגיה, כן? אבל על מה שאנחנו קוראים הטכנולוגיה, טכנולוגיה דיגיטלית, מי שראה במקרה את הסרט TED של סט מקפארלן, אני יודע על מה אני מדבר. ברונו מונארי, אומן, איש רוח, מעצב איטלקי, שוב, אחד מגיבוריי ולא רק שלי. תמונה באיכות מאוד מאוד גרועה, אבל אלה התמונות שיש. זה כיסא, יש 20 כיסאות כאלה, מה שנקרא Limited Collection, שהוא עשה בערך באמצע שנות ה-40, והשם של הכיסא בתרגום חופשי מאיטלקית הוא כיסא לאורח בלתי רצוי שבא בלילה. עכשיו, למה זה דוגמה לממשק גאוני ולחשיבה סופר חדשנית? אין פה שום דבר חדש, לא בחומר, לא ברעיון של כיסא. הוא עשה רק שינוי אחד קטן, כמו שאתם יכולים לראות בבירור מהו, אוקיי? עכשיו, שוב, זה בכלל לא משנה אם זה פונקציונלי או לא, זה לא משנה אם זה יפה או לא, זה לא משנה אם זה אסתטי או לא, זה לא משנה אם זה חדשני או לא. הוא עשה, סליחה, שינוי אחד פשוט, מינימליסטי, מינימלי, והפך את עולם הכיסאות, במקרה הזה עולם עיצוב הרהיטים על פניו, לפני כ-60 שנה. מה שצילמתי בלונדון, יש לא מעט כאלה, ממשקים גאוניים, פשוט גאוניים. זאת אומרת, יש מושג גם בפסיכולוגיה, גם בעיצוב, שנקרא affordance, נקרא לזה אפשור, בתרגום חופשי. זאת אומרת, כשמייצרים משהו, אני זוכר ש... לא יודע, בשנות ה-80 אני חושב ששרפו, חרדים, אני חושב, שרפו תחנות דלק, תחנות דלק, לא? תחנות אוטובוס בירושלים, שהופיעו עליהם פוסטרים של נשים לטענתם, לתפיסתם חשופות וכו', חשופות מדי. כתבו עליהם, סרטטו עליהם, שרפו אותם. עכשיו, תחנת אוטובוס, הייעוד שלה ברור, היא יוצרת לצורך ברור, אבל הם השתמשו בה למשהו אחר לגמרי, כלוח מודעות, כפלטפורמה לאמירה פוליטית, מייצרים משהו לצורך אחד, אבל משתמשים בו למשהו שונה. בצד ימין יש לנו פה פח אשפה, מקף יצירת אומנות, מבריקים פשוט. עכשיו, כולנו, אוקיי, זה טריוויאלי, כולנו ראינו את זה, כולנו לפעמים גם עשינו את זה, בין אם הרגשנו טוב עם זה או לא, אבל יש משהו בגדר, במבנה שלה, בעיצוב שלה, שפשוט מאפשר את זה, אז למה לא? באמצע גם, באמצע ובצד ימין, שתי דוגמאות מה שאהבתי בהן, שוב, מקרי לחלוטין, קורה לכולנו, עשינו, לא עשינו, אבל אנחנו יכולים לראות איך אנחנו יכולים לעשות את זה. שימו לב, מי ששם את הקופסה על המעקב בתמונה האמצעית, הקפיד, הוא לא סתם שם אותה, הוא הקדיש 3 שניות, והקפיד ליישר אותה, לשים אותה אליין, מה שנקרא, מיושרת עם המעקה. אני בטוח גם שהוא או היא שעשו את זה, היו שואלים אותם, רגע, למה עשית את זה? הם אומרים, בכלל לא עשינו את זה, מה פתאום, על מה אתה מדבר בכלל? אבל בכל זאת הם עשו את זה. היה פה משהו גם בחומר וגם במבנה, שגרם להם לרצות, כביכול, זאת התפיסה שלי לפחות, להמשיך את המעקה, את העמוד מתחתי הזה, ובמקרה גם הצורה הייתה דומה. דוגמה נוספת, זה משהו ספונטני לגמרי, לוח מודעות. אוקיי, שוב, לא ניכנס לעולם הפטיש וכו', זו תמונה מספר פנטסטי, מי שיעניין אותו, אני אשמח לתת את הפרטים אחר כך. בהרבה פעמים ממשק הוא סוג של מתווך. והמעצבת, זו דווקא מעצבת, שעשתה את הנעל הזאת, את האובייקט הזה, רצתה להסיר את המתווך, והוא אומרת, רגע, בשביל מה, הרבה פעמים הפטיש של לגברים עם
רגלי נשים, הוא לא בחך בגלל הרגליים, אלא בגלל נעליים. אז בוא נוריד את הרגל ונשאיר את הנעל. פשוט. שוב, האמירה פה היא לא על נעליים, לא על עיצוב של נעליים, וגם לא על פטיש, למרות שזו שיחה מעין בפני עצמה. אבל איך חושבים על ממשק, איך חושבים על אינטראקציה בינינו לבין העולם? במקרה הזה סוג של נעל. שוב, דרך אגב, טכנולוגית, אובייקט מתוחכם במיוחד. גם בדרך הייצור שלו, גם בתכנון שלו וכו'. אוקיי, בואו נתחיל לדבר קצת על so-called טכנולוגיה. זה מה שעשיתי, אני כבר לא זוכר לפני משהו כמו 12-13 שנה במסגרת הלימודים. דרך אגב, צו שלום, אני מניח שהוא עדיין חי. הוא לא, אף בעל חיים לא נפגע במהלך הצילומים. הרעיון פשוט, עצם הזחילה, עצם החיכוך עם השטיח גורמת ללד להידלק. הלד הוא באור ירוק, הצבא היה חולה, זו נקודה ששכחתי לציין. כשקיבלנו אותו הוא היה חולה, מישהו גן חיות בעבריה, בעיר שהיינו בעליית טורינו, והוא בקושי זז, ורצינו לבחון דרך לראות, למדוד את התגובה שלו עכשיו, ואת את התנועה שלו. אפשר לעשות את זה דרך הרבה מאוד דרכים כמובן. ואנחנו רצינו שהוא יתאה לנו במשרד, ליד בסטודיו, בזמן שאנחנו עובדים, וכדי שזה ימשוך חיסומת לבנו, מה שנקרא פידבק, רצינו שידלק אור ירוק כל פעם שהוא נע, שהוא זז. והוא בעצם מייצר את החשמל, את האנרגיה שמדליקה את הלד, שמעיד על זה שהוא נע, שהוא זז, לכאורה, ולכן לכאורה בריא. פרויקט של נועם תורן, דרך אגב, כל הפרויקט המכונה לא ציינתי גם את שם את השם של השנה כדי לנקות את זה מהאינפורמציה, אבל מי שמשהו מעניין אותו מוזמן אחר כך לפנות אליי ואני אתן לו את כל הפרטים. נועם תורן הוא מעצב ישראלי-בריטי, פועל באנגליה, בלונדון. חברה שלו עזבה אותו לפני כבר הרבה שנים, קרה לכולנו, והוא הרגיש נורא בודד, והוא כמעצב תעשייתי פיתח סדרה של אובייקטים, שמוצרים אם תרצו, שמחליפים את חברתו. עכשיו, הוא בחר את שוב אנחנו חוזרים למיטה, יכול להיות שיש פה משהו, הוא בחר את המיטה, את האקטים הקטנים במיטה, האינטימיים, כשדה הניסויים שלו, והוא בנה סדרה של פרויקטים שמחליפים פעולות פיזיות מסוימות, שכשיש בן או בת זוג, אנחנו שוב רואים אותם כמובן מאליו, הם מאוד נעימים לנו, אבל כשאין לנו, אנחנו צריכים תחליף. למשל, מכירים את אני מקווה שאתם מכירים את הסיטואציה שבו בן או בת הזוג שוכבים לצידנו וממוללים למי שיש את שיער חזינו כסוג של מין מסאז ספונטני נעים כזה, סוג של הבעת אינטימיות, כשאין בן או בת זוג. אז בונים מכשיר שעושה לנו את אותו דבר. אז הוא בנה בעצם מין גליל כזה שמסתובב, הוא גם מחובר לחשמל הזו, לסוללה, אז הוא חם, הוא בטמפרטורה של חום גוף, 36-37 מעלות, כדי שחס וחלילה המתכת לא תהיה קרה, וממולל את שיער חזינו. הוא עשה סדרה של פרויקטים לא פחות יפים, אני פשוט חוסך בזמן. אוקיי. תכף אני אגיע לסרט הוידאו, אני רוצה לדבר איתכם על עוד פרויקט אחד או שניים. שני מעצבים לונדונים בחנו את השימוש עם מוצרים טכנולוגיים, הכל חוץ מטלפונים דווקא, בכוונה, בחיי היום שלנו, ורצו לראות איך הכנסה של יכולות טכנולוגיות ולו פשוטות ורגילות יכול לשנות את התפיסה שלנו לגביהם. והם עשו פרויקט שנקרא The GPS Table, שולחן GPS. מה שהם עשו כבר לפני כמעט 15 שנה, זה בעצם להכניס GPS מסחרי, רגיל, לתוך שולחן רגיל ואנונימי כשלעצמו. ומה שקרה זה שהם, כמו שאתם רואים, יש, לא כל כך רואים, אבל הפס הזה הוא בעצם דיספליי דיגיטלי, מאוד מאוד פשוט, שאומר דבר פשוט. כשהשולחן, ה-GPS, מזהה את מיקומו, הוא אומר, הוא כותב להם, I'm here, בירוק, וכשהוא אינו מזהה את מיקומו, עננות, בעיה טכנית כזו או אחרת, אז הוא כותב, I'm lost. זה הכל. והם נתנו את השולחן, הם ייצרו מספר שולחנות כאלה, נתנו אותם לאנשים ממש, השולחן חי בבית שלהם, והתגובות היו מדהימות. אני אתן לכם רק כדוגמה אחת, היה איזה זוג, שני אנשים, בוגרים, שני ילדים, מצליחים, משכילים, עורך הדין ומנהל חברה, שגרים בלונדון, זאת אומרת, אנשים שמודעים לזה שזה, סליחה, כולה GPS ושולחן, כן, אין פה שום דבר מתוחכם, זה לא איזה רובוט מתוחכם במיוחד, והם שמו אותו בהתחלה בחוץ, כי הוא לא התאים להם לעיצוב של הבית, בחצר,
האבא, הגבר, מדווח שכשהיה רועד גשם, הוא היה מתעורר באמצע הלילה והולך לבדוק מה שלום השולחן. שוב, לא איש אינטליגנטי, בוא נגדיר את זה ככה. ומכיוון שהוא לא עמד בזה שהשולחן ירטב בחוץ או ירגיש בודד בחוץ, אז הם הכניסו אותו הביתה לסלון. כמה שבועות אחר כך, האמא מדווחת שכל פעם שהייתה, היא תפסה את עצמה, היא קלטה שכל פעם שהיא, לפני שהיא הולכת לעבודה, לפני שהיא יוצאת מהבית, גם אם המטבח הוא לא בדרך החוצה, היא עוברת דרך המטבח, בודקת שהשולחן כותב I'm here, שהוא מזהה את עצמו עם הירוק, ורק אז יוצאת, ואם לא, אז היא פשוט מזיזה אותו במטבח או פותחת חלון, כדי להקל על הקליטה מול הלוויינים וכו' וכו'. זאת אומרת, משהו מאוד מאוד פשוט, פרימיטיבי אפילו, עדיין השפיע בצורה מהותית על ההתנהגות שלנו. עכשיו אפשר לראות את זה כמשהו אפיזודי, כמשהו אנקדוטלי, אבל אפשר גם לראות בזה כמשהו מאוד מאוד משמעותי, שאם אנחנו לוקחים את התובנות האלה ומייצרים איתם מכונות טובות יותר, ומייצרים מערכות יחסים טובים יותר או סיפורים טובים יותר, אז עשינו משהו מעניין. אני רוצה להראות לכם שיחה בין אדם, אישה במקרה הזה, לבין בלנדר. נמשכת ונמשכת, הם מדברים על החיים וכל מיני כאלה. זאת קלי דובסון מ-MIT, היא מהנדסת, היא מדדית מחשבים, והיא מתעניינת בשפת מכונה, לא במובן של האפסים והאחד, היא לא במובן הבינארי, אלא במובן באמת התקשורתי האנושי. שוב, גם איראן הזכיר את ה-Internet of Things וכולי, מחשוב לוי, אני מתעסק עם דברים שנכנסים לנו פיזית לתוך הגוף, אנחנו מגיעים למצב שבו המכונות הן פיזית עלינו, בתוכנו, אין לנו דרך אחרת, אין לנו ברירה אחרת, אלא לתקשר איתם ולפתח שפות וכמובן ממשקים שיעזור לנו לתקשר איתם ולהבין אותן. אני בכלל לא מדבר על רובוטים ודברים מהסוג הזה, זה נושא לשיחה בפני עצמה. עוד כמה דוגמאות, קצת מעולם הביולוגיה, ברשותכם, דווקא לא חדשות, בכוונה הבאתי לכם דברים שהם נחשבים כקלאסיקה. אדוארדו קאק הוא אומן ידוע אמריקאי. בסוף שנות ה-90 הוא התחיל לעבוד עם מעבדה בצרפת, מעבדת גנטיקה, והם עשו איזשהו הייבריד בין, זה נשמע רע, אבל זה מה שהם עשו, ואפרופו שאלות אתיות, יש המון המון שאלות אתיות עם כל מיני פרויקטים ותהליכים כאלה או אחרים, אבל זה חלק מהעניין. החלאה בין ארנב, סוג מסוים של ארנב, ארנבת במקרה הזה, לבין מדוזה. היא סוג מסוים של מדוזה, אני לא זוכר את שמה, אני אמור לזכור את שמה, אבל לא זוכר את שמה הלטיני, שזוהרת כשמקרינים עליה אור אולטרה, לא, אור כחול, סליחה, אור פלואסנטי. ואדוארדו קאק רצה לבחון איך שינוי גנטי, שאפשר לראות, שאפשר לחוש אותו בחושים שלנו, ליצור שחיית מחמד שכולנו מכירים, יכול להשפיע עלינו. אני אקדים ואומר, או בעצם אציין כבר, שהסוף של התהליך הוא שהארנבת חיה, היא כבר מתה מאז, בזקנה טובה, אבל בשיבה טובה, אבל היא חיה אצלם בבית, היא הייתה חיית המחמד של הבת שלו. זאת אומרת, חלק מהעניין היה לא רק להשאיר אותה במעבדה ולפרסם את הפרויקט, אלא גם באמת לראות איך חיים עם חיה כזאת, וככה היא נראית תחת האור ה... זה לא פוטושופ, אין פה שום עיבוד דיגיטלי, ככה היא נראית. עכשיו, שוב, אפשר להסתכל על הפרויקט הזה בכל מיני, וזאת אחת הסיבות גם שהוא עשה את הפרויקט, בכל מיני זוויות, ביקורתיות או אחרות, אבל
איך אנחנו בונים מכונה, במקרה הזה מכונה ביולוגית, מכונה אורגנית, שעוברת שינוי מהותי, בזמן יחסית קצר, זאת אומרת אלפי שנים, עשרות אלפי שנים, whatever, ארנבות היו כמו שהן, ארנבות כדוגמה, כן? עכשיו אנחנו יכולים לעשות משהו אחר לגמרי, מה קורה כשאנחנו עושים דבר כזה? שוב, אמירה כלפיהן או כלפי העולם מולנו, אבל היא בעצם אמירה גם כלפינו. זה פרויקט בתחילתו שאני עושה יחד עם שני סטודנטים שלי, שנקרא Heartbeat, B-I-T, והראינו, הבסיסי, ממש, פרויקט ממש ממש בתחילתו, הראינו מאוד מאוד פשוט. הראינו שאתם יכולים להקשיב ללב שזולתכם. זאת אומרת, על החזה של הדס במקרה הזה, יש איזשהו פרוטוטייפ ראשוני של, של האובייקט הזה, עם איזשהו טרנסדוסר, איזשהו, לא משנה, איזשהו רמקול, שדרכו אפשר גם לשמוע וגם לחוש פיזית, ממש את הוויברציות, של לב של מישהו אחר. והשאלות שאנחנו בוחנים מעבר לפרויקט עיצובי נחמד, אנחנו בוחנים שאלות גם מהותיות של מה קורה לנו כשאנחנו חשים פיזית, ממש ברמת הוויברציות, לב של מישהו אחר, לב, אם זה כשריר פשוט יחסית שעושה איזושהי פעולה ביולוגית, או לב עם כל המשמעויות התרבותיות, הרומנטיות שלו, מצד אחד, מצד שני, איך הלבבות מתקשרים אחד עם השני. עשר דקות, פיו. זאת אומרת, מה יקרה אם הלב של בן אדם אחד מקשיב לאורך זמן ללב של בן אדם אחר, האם נוצר למשל, אחת האופציות שאנחנו בוחנים, תהליך של סינכרוניזציה, מה זה אומר? אנחנו מכירים תופעות של סינכרוניזציה גם מרחוק, מכל מיני היבטים אחרים, פיזיולוגיים ואחרים. אנחנו בחרנו בלב דווקא בגלל שהוא כל כך נחקר וכל כך ידוע, ויש עליו, יש סביבו כל כך הרבה עבודות וסיפורים לאורך כל ההיסטוריה מסיבות מובנות. אז אנחנו בכוונה בוחרים את המושג המאוד רחב הזה של לב, ועושים לו רידוקציה לאלמנטים הפיזיולוגיים שלו, קרי ויברציות ואקוסטיקה, אם תרצו, ובוחנים איך זה משפיע, איך זה יכול להשפיע על המערכת יחסים שלנו. דרך אגב, אחד הדברים שאנחנו חושבים עליהם, אפרופו, שוב, איסוף של נתונים וביג דאטה וכולי, זה מה קורה כשאנחנו עושים את זה לאורך זמן. זאת אומרת, אם אנחנו מסתובבים זה עלינו, נניח כל הזמן, או רוב הזמן, נניח אפילו בצורה של תכשיט, האם אנחנו יכולים לאסוף מספיק נתונים שיכולים גם לעבוד, לפתח ערך רפואי, או ערך תרפויטי, אם תרצו. זאת אומרת, דרך איזשהו פרויקט שהוא קצת ביזרי, אומנותי, אם תרצו, אפשר להגיע בסופו של דבר למשהו שהוא יכול להיות אפילו מכשיר רפואי. ושוב, אם לא זה, אז משהו אחר, כן? אבל זאת הגישה שאנחנו לוקחים. במעבדה של עידו בצ'לט, במעבדה לננו-טכנולוגיה ביולוגית בבר אילן, אנחנו במידה מסוימת כסוג של תפיסת עולם, באמת מנסים לעשות דברים שהם לכאורה מופרעים. זאת אומרת, לכאורה אין להם, סליחה, אין בהם שום היגיון. והרבה פעמים, הרבה מהפרויקטים מתחילים כלא הגיוניים לחלוטין, והופכים להיות באיזשהו שלב הגיוניים. וזה חלק מתפיסת העולם, ואני אתן רק דוגמה, יש הרבה מאוד דוגמאות, אני אתן לכם דוגמה אחת מפה, דוגמה אחרת שפשוט לא הבאתי, ואני אשאיר אתם רק עם טיזר, למשל רובוטים נוזליים. אוקיי, נוזל כרובוט. שוב, מי שעניין אותו, אני אשמח לפרט אחר כך. נטה, שהיא חוקרת במעבדה, עושה פרויקט של בדים. היא עובדת עם בדים. והרעיון הוא לפתח בדים שמתקנים את עצמם. עכשיו, לא רק מתקנים את עצמם, אלא מתקנים את עצמם בעזרת חיידקים. לא ניכנס כרגע למדע, לא ניכנס כרגע לטכנולוגיה, זה למסג שוק של, אני חושב שזה ג'ינס תחת מיקרוסקופ אלקטרוני, אפילו לא צריך את הקנה מידה, אני בטח כתוב פה, זה משהו כמו, אין, לא, אולי התמונה הבאה, זה בגדרות של 4,000, אוקיי, אז זה פחות או יותר 4,000 מיקרומטר, מיקרו זה 10 בחזקת מינוס 6, 4,000 מיליוניות מטר. אז זה סיב של בת של ג'ינס. מה שאתם רואים, הנקודות שאתם רואים עליו, הן תרביות של, במקרה הזה, הן תרביות של חיידקים מסוימים. ומה שאנחנו עושים, מה שנטע עושה, הוא לבחון את מערכת היחסים, את הסימביוזה, ומתחילה הסימביוזה, בין הסיב לבין מערכת אורגנית, במקרה הזה חיידקים מסוימים, ולייצר ביניהם איזושהי מערכת יחסים. כשהתוצאה של מערכת יחסים עשויה להיות בסופו של דבר, ויש כבר כיוונים בעניין,
שהם עוזרים אחד לשני לגדול. החיידקים, הסיב, החומרים שבסיב עוזרים לחיידקים להתרבות, והחיידקים מצד שני עוזרים לסיב להתפתח. תחשבו על חולצה ששופכים עליה שהוא חומר והיא מתקנת את עצמה או מגדילה את עצמה. בחמש דקות האחרונות אני אדבר על לקלר, שהוא מיזם שהתחיל לפני כ-12 שנה והוא הפך לאיזשהו סוג של מפלצת, ממש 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 בקצרה. סליחה, קלר התחיל כאיזשהו פרויקט ביקורתי, כשאני ושותפי לפרויקט לותר, במהלך התזה שלנו בבית ספר לעיצוב, רצינו לבדוק כיצד טכנולוגיות, מכיוון שאני בא מהמדעים הקוגניטיביים, וניורוסיינס וכולי, ומעיצוב, אז ניסינו לבדוק איך טכנולוגיות מסוימות, במקרה הזה סוג של טכנולוגיה ביומטרית, נשאלה שאלה קודם בהקשר אחר לגמרי הביומטריקה, אז במקרה הזה אנחנו רוצים לבדוק האם טכנולוגיות ביומטריות חודרניות במיוחד, מה אפשר להפיק מזה, איזה סוג של אינפורמציה, וב' עד כמה אנשים יהיו מוכנים שאנחנו נחדור להם כמעט פיזית לתוך המוח. והיה פה דיון קצרצר על הפרטיות, אני מסכים דרך אגב לגמרי עם אילן, המושג פרטיות הוא מושג, אף אחד מאיתנו, אנחנו חושבים שאנחנו רוצים פרטיות, אנחנו ממש לא רוצים פרטיות. אני guaranteed. אנחנו רובנו המוחלט במוצע נמכור את הפרטיות שלנו עבור נזיד הדשים. וזה דרך אגב מה שאנחנו כבר עושים את זה, הלכה למעשה, אבל זה אחת השאלות גם שרצינו לבדוק פה. שם התחלנו ומאז זה הפך לפרויקט אפליקטיבי למדי, שבעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מפתחים סוג של שירות יומיומי שבאמצעות מדידת מוח מסוימת עם מכשירים כאלה, שהם מכשירים שווים לכל נפש והם כבר הרבה יותר חדשים למען האמת והרבה יותר קטנים ונוחים, אפשר למדוד את המוח שלנו ולעשות משהו עם אינפורמציה, כשגם אנחנו מרוויחים מהסיפור הזה. אני אראות על זה ממש בקצרה, עם זה אולי אני אסיים דווקא. מה שעשינו זה בעצם איזושהי תערוכה, או תרצו, בגלריה, שבה אנשים בחנו תגובות המוח של אנשים, אני אומר את זה ממש בקצרה, ליצירות אומנות או למשחקים אינטראקטיביים. כשבסוף התהליך הזה, בסוף הטור בגלריה, הם קיבלו איזשהו סוג של ציון, בצורה מאוד טיפשית קראתי לזה curiosity score, כשבעצם מה שהציון הזה אומר זה עד כמה הם היו לצורך העניין מרוכזים מבחינה קוגניטיבית, עד כמה הם גילו עניין, עד כמה הם היו בתוך החוויה האומנותית, וככל שהם קיבלו ציון יותר גבוה, הם קיבלו משהו יותר משמעותי בתמורה, ממש, משהו פיזי. אז ברמה הקטנה, ברמה הפשוטה, זה היה כוס בירה או הנחה לכניסה למוזיאון. אנשים שקיבלו ציון מאוד מאוד גבוה, קיבלו דברים הרבה יותר משמעותיים, כשהרעיון, שוב, זה רק הדגמה קטנה, אבל הרעיון הוא ליצור את הקשר בין האוטפוט של המוח שלנו לבין משהו שאנחנו יכולים לקבל בתמורה. כלומר, אם אתם מרשים לי, שוב, כאמירה פרובוקטיבית, אתם מרשים לי, נניח, כאקלר, כחברה, נותנים לי גישה למוח שלכם לצורך העניין, ואני בכלל לא נכנס למה אנחנו בדיוק מודדים, שזה נושא בפני עצמו, ואני יכול גם למכור את האינפורמציה הזו לכל מנדיבי, לממשלת ישראל, ל-FBI, למייקרוסופט, או לאוניברסיטה הפתוחה, אתם בתמורה, אבל מקבלים משהו. זאת אומרת, אתם בעצם סוחרים, אפרופו, באינפורמציה שלכם. שוב, איזשהו קונספט שהוא, לפני 10 שנים, הוא היה לחלוטין פיקשן, לחלוטין מדע בדיוני ומוזר מאוד. היום תתפלאו, ממש ממש, ממש ממש לא. ובין השאר, פיתחנו גם את הכרטיס החכם הזה. זאת אומרת, יצרנו איזשהו סוג של מטבע, סוג של currency, שאנחנו קוראים לו Neural Capital, שבו בעצם אתם סוחרים עם האינפורמציה הביומטרית, או במקרה הזה הנוירומטית שלכם. ואסיים במשפט המחץ של אדם הרבה יותר חכם ממני. שאלה שנשאלה, אני עושה פרפרזה על מה שאלת, אז מה פרץ את תקרת הזכוכית של המוכנות שלנו לחלוק את האינפורמציה, נכון? הטענה שלי שאפשר להתווכח איתה שאף פעם לא הייתה תקרת זכוכית. זה כמו, זה קלישאת הצפרדע שמבשלים אותה כל פעם במעלה אחת ובסוף מגיעים ל-100 והיא לא מרגישה שהיא מבושלת. המושג של פרטיות, דרך אגב, הוא מושג מאוד חדש במודרנה. זאת אומרת, הרעיון שאנחנו זכאים לאינפורמציה שלנו הוא רעיון כשלעצמו חדש, ושוב, הוא מאוד מאוד יחסי. אנחנו כולנו, הרי כל מי שלא הוציא כרגע את הסוללה שלו מהטלפון, וגם זה לא ממש בטוח,
יניח שהוא מאותר, שיש מישהו איפשהו שיושב מול מסך, מול דאטאבייס, וירן, תקן אותי אם אני טועה, ואפשר לדעת בדיוק איפה הוא יושב, בסבירות גבוהה גם מה הוא עושה. ואנחנו בסדר עם זה. זה לא מפחיד אותנו, אף אחד פה לא פורץ מהחדר בבעלה. היכולת הטכנולוגית היא עכשיו לעשות את זה ברזולוציות הרבה יותר גבוהות וברמת דיוק הרבה יותר גבוהה, זה כן. וכן, אם תרצה תקרת הזכוכית, שכבר גם לא כזו, זה אולי הגוף. ועכשיו שאנחנו נכנסים לתוך הגוף, אז עולם חדש הוא מופלא, מסוכן או לא, זה כבר עניין אחר, נפרס לפנינו.